את בעל הבית, דניאל, משפחת חדד, את כל המשתתפים, שהבית הזה בעזרת השם ייפתח בשמחות, בלב שמח, בבריאות, שההצלחה של כולם בעזרת השם. כמו כן, טוב, כמובן גם לגברת כהן, שכל הזמן טורחת על השיעור הזה, הזכויות לא נעלמות. השיעור יהיה לעילוי נשמת יגאל בן טיטה, ראובן בן בובה, סולטנה בת שטרונה, דוד בן מסעודה, דוד בן מישל, תהילה בת יהודית, הילה בת יהודית, צליל בת רחל, ירדן בת יפה, אלמת השם לכל הקהל, כל אחד ואחד, מה שהוא צריך, שהקדוש ברוך הוא יפתח את כל השערים הטובים בעזרת השם. בסיומה של השיעור אנחנו כאן נעשה את הסגולה של הזרע שמשון, ונבקש את... נבקש שהסגולה הזאת תהיה לעילוי נשמתו של המחבר, ובעזרת השם שיהיה מליץ יושר על כולם בשמיים. טוב, אנחנו נפתח את השיעור הזה. בכל אופן, אי אפשר להתעלם גם מהמצב העדין שאנחנו נמצאים בו. אני לא יודע מה קרה כאן בברכיה, אבל אני משאר לעצמי שגם פה לא היה... ברוך השם שאנחנו מתכנסים כאן במצב רגוע, ובעזרת השם שכך יהיה ולא ישתנה. מפה יתהפך, הכל יתהפך לטובה. אבל בכל אופן, אנחנו צריכים להתבונן מה קרה כאן. אני הייתי רוצה להגדיר את זה בהגדרה, בלי לגעת במקרים, כי יש כל כך הרבה מקרים, אבל רק לראות פה איזה נקודה מסוימת. וזה חשוב לנו בעיקר לזמני השקט והרוגע, זה חשוב גם לתא המשפחתי, זה חשוב להרבה מאוד מרכיבים. אנחנו, הרמח"ל כותב בספרו מסילת ישרים, הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם? דיברנו כבר כמה פעמים, הזכרנו את השאלה הזו, אם אלוקים רוצה שנחיה, תן חיים. לא צריך להיות מגבלת חיים עד גיל 120. אלוקים יכול לתת חיים, לא מוגבלים, והיו ימיו לנצח. אין בעיה לבורא עולם. מצד שני, אם אלוקים בחר במוות, זאת אומרת שצריכים למות, אז למה אלוקים נתן חיים? אז לא, שבן אדם לא יחיה, בשביל מה צריך לחיות? מה המטרה? לשם מה נברא האדם? כך שואל הרמח"ל, הוא פותח ספר שהוא קורא לו מסילת ישרים. אני רוצה להיות ישר. אוקיי, האלוקים יצר את האדם ישר. אלוקים, מה השאלה הראשונה, לפני שאני מחפש מה אני עושה כאן, אני אתן לכם דוגמה למשל. למה השאלה הזו היא כל כך מהותית? היא לא שאלה פילוסופית. היא שאלה מהותית, היא שאלת חיים. אם לצורך העניין, היינו קמים בבוקר, פותחים את העיניים, בית מלון בניו יורק, 5 כוכבים, בסוויטה, בקומה ה-15. אנחנו עוד לא פתחנו את העיניים, כבר יש דפיקה על הדלת, הום סרוויס, מגישים לנו ארוחת בוקר, אבל משהו בחלומות כמו שאומרים. אתה פותח את העיניים, מסתכל, מסית את הווילון, הנוף של האוקיינוס האטלנטי. אי אפשר לפתוח את החלון. מה לעשות, ככה זה במלונות בארצות הברית, פשוט אנשים התאבדו, כנראה זה לא מקום כל כך, אז מבריגים את החלונות. סיפר לי ידיד שהוא היה פעם בבית מלון, והוא אמר, היה נוף כל כך יפה לאוקיינוס, רציתי אוויר. הוא אומר, החלון סגור, היה שם איזה בורג. הוא אומר, ירדתי למטה לקבלה, שאלתי אם אפשר לקבל מברג כדי לפתוח את החלון. אתם יודעים מה הייתה התשובה? הפקיד שאל אותי אם אני רוצה להתאבד. מה אתה רוצה לפתוח את החלון? יש רק אחד שרוצה לפתוח, אלה שרוצים לקפוץ. כנראה שלא מרוצים שם כל כך. טוב, בקיצור, אנחנו פותחים את העיניים. מה השאלה הראשונה שהיינו שואלים את עצמנו? מה אנחנו עושים כאן? איך פתחתי את העיניים? הלכתי לישון פה בברכיה, על המיטה אני פותח את העיניים במלון בניו יורק, 5 כוכבים. איך הגעתי לפה? מה אני עושה פה? לא, זו לא שאלה פילוסופית, זו שאלת בסיס. אני משער לעצמי, שאם כולם פה משרתים אותי מסביב, כנראה שיש פה מישהו מצפה ממני למשהו, לא? אז שאלה הראשונה שאני אשאל, מה רוצים? איך הגעתי לכאן? זו השאלה הכי פשוטה שיש. אם אני אשאל את השאלה הזו, יגידו, מה קרה? מה, אתה נהיית לי עכשיו מהחוג לפילוסופיה? מה השאלות האלה? תהנה, מגישים לך אוכל תאכל. זה מאוד מטופש. כי אם הגעתי לפה, יש פה כנראה איזושהי מטרה. לכן אומר הרמח"ל, אם הנשמה נמצאת בגובה מרומים ויורדת לפה לעולם הזה ואנחנו פותחים את העיניים, הסיבה שאנחנו לא שואלים את זה ומישהו צריך לעורר אותנו, מכיוון שיש לנו התפתחות שכלית קצת איטית. זאת אומרת, אנחנו נולדים כמוגבלי הבנה,
ועד גיל 20, שאתה כבר, איך אומרים, פחות או יותר, הראש שלך הוא די מפותח, אז כבר התרגלנו, כי אנחנו פה כבר 20 שנה, אז אנחנו כבר לא שואלים, בגלל ההרגל. תארו לעצמכם שהיינו נולדים עם שכל של גיל 20. השאלה הראשונה שתינוק היה שואל, מה זה פה? מה אני עושה כאן? אז אמנם נכון, התפתחנו קצת יותר לאט, אבל מותר לנו לישון, זה לא רק מותר, צריך לישון. אומר הרמח"ל, יש מטרה אחת לבריאה. המטרה שאלוקים לשמה יצר את האדם, שימו לב, לא פחות ולא יותר. אולי אני אשאל אתכם, מה אתם אומרים? למה אלוקים יצר את האדם? שלא נאכל חינם, מה הבעיה שלו? שייתן לנו בחינם, למה? מה, הוא צריך תקציב למדינה? אלוקים לא צריך את התורה והמצוות שלנו. תאמינו לי שהוא שלם. אם אלוקים היה חסר, אז הייתי צריך לתת תורה ומצוות כדי להשלים. אלוקים לא, אלוקים הוא שלם. הוא הסתדר טוב, סליחה רגע, הוא הסתדר טוב עד שנתנו את התורה. חיו פה מיליארדי אנשים בעולם ולא היה כאן שום דבר. הוא אוהב אותנו. הוא אוהב אותנו. הוא רוצה שנגיע יצר הרע ויצר הטוב. שיעשה יצר הרע ויצר טוב, מה זה קשור אליי? אבל זה בא מהאדם, זה בא מהאדם עכשיו. מהאדם הגיע יצר הרע ויצר טוב? איך הוא נפתה עם הנחש? נו, אז אני אשאל שאלה, למה צריך לפתות אותו עם הנחש? עם הרע היה בנחש? תשמע כל הסיפור, אני אין לי מוסכמות, אני רוצה לפתוח. למה? אני אגיד לכם, זה שאלת חיים. זה שאלת חיים, אני נמצא פה. אם אני לא אבין, אם אני לא אבין מה המסלול שלי, אני יכול להיות שאני אגיע לסוף הדרך, חס וחלילה, ולא הלכתי בדרך הנכונה, אז לא חבל על הזמן, הזמן זז. אז המסילת ישרים חיבר ספר, רבי משה חיים לוצאטו. הוא היה מקובל שחי לפני 250 שנה באיטליה, והוא עלה לארץ ישראל. מאוד מעניין, הוא נפטר באזור העיר אקו. הם, אז באותה תקופה, אקו הייתה עיר הנמל הדומיננטית. הוא הגיע לפה, בגיל 40 הוא הגיע לכאן, הוא פשוט לא שרד את ה... באותה תקופה בארץ ישראל היו הרבה מחלות. הוא לא שרד את המחלות. בתוך שנה מהרגע שהוא הגיע לכאן, השם ישמור, הוא נפטר. אבל הוא חיבר עשרות ספרים בתורת הקבלה, במחשבת ישראל. יש לו ספר אחד שקוראים לו מסילת ישרים. הוא התכוון בדיוק למשפט שהוא אמר. הספר הזה הוא תובע דרך, לא ממציא, אלא הכל על פי המקורות. הוא סידר ספר מאוד מאוד יפה, שניתן להבין מה אלוקים רוצה. אז הוא פותח את הספר עם השאלה הזו. הוא אומר, מה המטרה שלנו? והוא אומר תשובה מדהימה. הוא אומר, המטרה שאלוקים יצר את האדם, זה להתענג. להתענג, תענוגות, עונג. בשביל זה, ליהנות, כן? לא משנה, עונג. זה הסיבה. לכן אגב, אלוקים יצר את האדם, איפה הוא שם אותו? בגלל ידו. ובדיוק מה שהוא רוצה, שהאדם יושב במקום הכי טוב. מה עושים בגן עדן? לא יודע מה עושים, אבל בטוח נהנים, זה לא כמו פה, בטוח. הרבה יותר טוב שם. אז אם זה ככה... איך? אף אחד לא בא משם. את האמת היא, שאלה טובה. מישהו חזר מהמה, היה שם, באמת. האם מישהו חזר? שאלה כל הזמן אני... שאלה מצוינת. עוד עכשיו עם המקרה הזה, אני תמיד שואלת את עצמי. האם, בשאלה מצוינת, האם סיפורי גן עדן זה אוטופיה? כאילו זה מאוד נחמד שבן אדם סובל פה, הוא אומר, תדאג, יש גן עדן, יהיה טוב, עתיד טוב יותר. אז כזה, על עתיד טוב יותר אי אפשר למכור לי, כי אני רואה פה את המצב. אז אומרים לי, יש גן עדן, משהו כזה ארטילאי כזה, רוחני כזה, מיסטי כזה, אתה יכול לזרוק על זה את כל הדברים. האם מישהו חזר משם? התשובה היא, לא אחד, לא אחד ולא שניים. קודם כל, רגע, לאט, לאט, רבותיי. אתם רוצים שאני אוריד לכם אחד כזה? חס וחלילה. לא, רגע, אחד. האם מישהו חזר משם? יש לנו המון מידע מה קורה בגן עדן. המון מידע. קודם כל, יש אנשים ממש בדורנו שחוו את יציאת הנשמה מן הגוף וחזרתה. זה נקרא בשפה שלנו מוות קליני. זאת אומרת, שהייתה יציאה, זה לא קשור ליהודים אגב. זה בכלל המין האנושי. רק בארצות הברית בלבד מתועדים בתיעוד קליני, זאת אומרת, יש תיעוד רפואי למעלה משמונה מיליון בני אדם. זו תופעה שאפשר לקרוא לזה נפוצה, אבל זו תופעה שישנה. אני באופן אישי נפגשתי עם כמה
שחוו חוויית מוות קליני, הנשמה יצאה מהגוף וחזרה. אבל לא רק יהודים, אלא גם גויים חוו את זה. אחד הדברים שמספרים זה המערכת הרוחנית, שהיא שונה לחלוטין מהמערכת הגשמית. אני אתן לכם אולי, אני אתן עם שם, אלון ענבה, בחור צעיר שירד לעשות כסף קל בארצות הברית. הוא פתח מועדונים לכל מיני חבר'ה צעירים, והוא עשה מסיבת ליל הסדר, בלי מצות ומרור. הרבה חמץ היה שם, ושתייה חריפה. אבל לצערנו הוא אומר שהגיעו המון חבר'ה ישראלים, בניו יורק, בניו יורק. הוא סיפר שבסיומו של הערב, ב-4 לפנות בוקר, שזה נסגר, הוא אומר, הוא יצא עם 25,000 דולר מזומן בכיס. אני לא מבין, אם אתם מבינים מה המשמעות, לבחור צעיר שעוד לא הגיע לגיל 30, לעשות מכה של 25,000 דולר בלילה. הוא הרגיש שהוא פסגת החלומות. במונית עצמה, הוא קיבל אירוע לב ונפטר. במונית עצמה, בחור צעיר, בלי רקע, בלי שום דבר, אולי שתייה שתה יותר מדי, לא יודע מה עשה. בקיצור, קיבל במונית, שינתה, אומר, היה איתו אחד שהיה איתו במונית, על המקום שפנו לבית החולים, בקיצור, החיים שלו ניצלו. אבל מה שהוא חווה זה היה מוות קליני, הנשמה יצאה מהגוף. הוא מספר, לימים, היום הוא חזר בתשובה, הוא אחד מהתלמידים של הרב זמיר כהן. אבל שנים, זה תהליך, זה תהליך, זה לא, הוא לא קם למחרת וחזר בתשובה. זה לוקח זמן, התמאה, התמאה, זה גם שבן אדם יש לו הכרה, התמאה לוקחת זמן. זה לא דבר שקורה ברגע. והוא אומר שברגע שהנשמה יצאה מהגוף, הוא אומר, הרגשתי התרוקנות. הנשמה יצאת מהגוף, ופתאום אני רואה את עצמי על המושב האחורי של המונית. הוא אומר, אחד הדברים שהיכו בי בהלם, הוא אומר, הדולרים שהיו בכיס, הוא אומר, פסגת העושר של חיי, הוא אומר, אני ישבתי במונית, נוגע בכיסים ומבסוט. הוא אומר, אני הרגשתי שהדבר שלפני רגע היה הכי חשוב לי בחיים, הפך להיות סמרטוטים, כמו כאילו הכיס מלא בניירות טישו. הוא אומר, אפס, לא שווה כלום. והבנתי שעכשיו שווה רק דבר אחד, הדברים הטובים שעשיתי בחיים. הוא אומר, אני מתבייש להגיד, לא היה הרבה כאלו. ואז הוא מספר את כל התהליך, את ה... היום קוראים לזה, יש לזה ממש הגדרות קליניות, שלב האוטוסקפיה, שלב הריחוף, שהנשמה עוד נמצאת מעל הגוף, כאילו הוא רואה את עצמו פעמיים, זה לא, הוא לא רואה את עצמו פעמיים. פתאום התברר שהגוף זה מלבוש, זה מלבוש, זה לא אני, זה לא אני. האני האמיתי נמצא בנשמה, במימד הרוחני. הוא אומר, לאט לאט הוא מתנתק. ואז פתאום הוא נכנס לאיזושהי מנהרה. את זה אגב מתארים כולם, כניסה למנהרה חשוכה, אבל תראו דבר מדהים, הם אומרים שיש להם תחושה מאוד נעימה. בדרך כלל מנהרה, חשוך, זה, יש לזה משמעות אחת, פחד. לא יודע, אני מנסה לדמיין, זה נשמע מפחיד. אנשים שחוו את זה, אומרים זה תחושה מדהימה. רוגע, שלווה וביטחון. מה זו המנהרה הזו? אין להם הסבר מה להגיד. מצאתי דבר מאוד מעניין, הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי. הוא כותב שכל הנשמות בדרכם לעולם האמת, שהנשמה עוזבת את הגוף, עוברות דרך מערת המכפלה. זו אותה המנהרה. עוברות, ולמה דווקא דרך מערת המכפלה? לא רק בגלל אברהם, יצחק ויעקב, זה כלל המין האנושי. עוברים, הם מתארים, מנהרה. הזוהר אומר, כולם עוברים דרך מערת המכפלה, כי מי קבור במערת המכפלה? אדם הראשון. יפה. זאת אומרת, הרי בעתיו הגיע המוות לעולם. אז כביכול עוברים. אם אדם עשה מעשים טובים במהלך חייו, פעל בצורה נכונה, נהג בדרך הנכונה, אז אדם הראשון מתגאה, זה הבן שלי. תראו, יש תוצאות טובות לאנושות, זה לא אכזבה. חס וחלילה, בן אדם שלא התנהג כראוי, אז כביכול הוא עובר דרך אבי האנושות. זה כבר מפגש אחד ראשון לא נעים עם המעשים שלו. מדובר פה רק על בושה, אבל התחושה של הבושה היא נוראית. המנהרה הזו מסתיימת, אגב, אתה לא הולך בה, זה כמו משהו אוטומטי. המנהרה הזו מסתיימת, ואז בקצה של המנהרה מתארים מפגש עם אור גדול. הם אומרים, אור זה מילה גשמית, אוקיי? מבחינתם. אבל מה, הדבר שהכי ניתן להגשים את זה, אור. אור שכביכול הנשמה רוצה רק להידבק באור הזה. אור מאוד מיוחד,
אור שמקרין חום, אהבה, רחמים, אמפתיה, כל הדברים הטובים, גם אם יש לנו מושגי רחמים, כמו המושגים של הורים וילדים, אין מושג של אהבה ורחמים יותר גדול מזה, זה כאין וכאפס. לעומת האהבה והאהדה שהאור הזה מקרין לנשמה, עד שהנשמה רוצה להידבק, האור הזה מתקשר איתה. וכביכול מתברר שזה אב הרחמים. כביכול יש פה מפגש, כי לא יראני האדם וחי. בחייהם אינם רואים. כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. אבל במותם, שהנשמה יצאת מן הגוף ירוע. ואז הם מתארים שיש מפגש עם קרובים וידידים. זאת אומרת, אם זה הורים, או חסך להם ילדים, או חברים טובים שנפטרו, הם באים לקראת הנשמה. הנשמה מאוד מופתעת. זאת אומרת, מבחינתה זה קרה די בהלם. אבל הם באים לקראת. וכבר בשלב הזה ניתן לדעת האם הגיעו במצב טוב או לא. אם הקרובים באים שמחים, וכביכול לקראת הנשמה הם באים לחויכים, סימן שבאת טוב. עשית הרבה דברים טובים. אם חס וחלילה הקרובים האלו מגיעים עם פנים מקורקמות, או חס וחלילה בוכים או כועסים, כנראה שבאנו בצורה לא נכונה, לא באנו מוכנים למקום הזה. פה בשלב הזה הם מתארים על איזשהו קו דמיוני, קו כזה שבקו הזה הם כביכול לא יודעים אם אפשר לעבור או אי אפשר לעבור. אם הנשמה עוברת, היא יודעת, בשלב הזה היא לא חוזרת, סיימנו. היא נשארת בעולם הרוחני עד תחיית המתים במהרה בימינו. אבל אלה שחזרו לא חצו את אותו קו. הם אומרים שהכל, הכל גלוי. הסרט של החיים, רואים את מה מגיע להם, השכר שמגיע להם. היו כאלה שנפטרו, חוו את זה כרווקים, הם תיארו שהראו להם עם מי הם עתידים להתחתן. כל הסרט של החיים, הכל פרוס בצורה מאוד מאוד ברורה, מאוד מאוד בהירה. אלה שחזרו, מתארים את החוויה הזו, וניתן להם את האפשרות לחזור בחזרה. למה? כל מיני סיבות. יש לפעמים סיבות של תיקון, יש לפעמים כל מיני דברים, ויש פעמים שהם לא יכולים להגיד מה הסיבה. אבל יש סיבה למה הם חזרו. אלו שלא חזרו, מסיבות שהם המשיכו הלאה, ואנחנו מתפללים שהם המשיכו לגן עדן, למקום הטוב, בפרט מעם ישראל, יהודים שעשו מעשים טובים, אז הדבר הזה בהחלט הוא סנגוריה מאוד מאוד גדולה. למה? כי אלוקים לא משלם על מעשים טובים בעולם הזה ליהודים. לגויים, אפשר לראות גוי שעשה אפילו איזה משהו קטן טוב, הוא יכול לקבל עושר אגדי בעולם הזה. אדם מושחת, אבל אלוקים משלם לו על הדברים הטובים, איך אומרים? משלם אל שונאיו אל פניו לעבידו. ולהבדיל, יש לפעמים אנשים שעשו המון מעשים טובים בחיים שלהם ועוד סבלו פה. לא רק שלא לא קיבלו, סבלו. הסיבה היא הסבל מנקה אותם, ואז באותו רגע הנשמה עולה ומגיעה למקום המיוחד שלה. במקרה שלנו מדובר על יום שישי, נכון? זה היה ביום שישי. יש, זה תוספת מאוד מיוחדת וזה אולי ניתן, כי בכל אופן זה בשלושים עדיין, נכון? עדיין לא, במוצא שביום ראשון. אבל כן, אנחנו כן. עוד בזמן כן, של השלושים. כן, אנחנו כן. אנחנו עוד בשלושים. כן. המנוח, קודם כל הפטירה שלו הייתה טרגית. זה דבר שקרה בחטף. לא דבר שהיה צפוי, לא דבר שהיה צפוי. אבל המנוח, כל חייו, אני הבנתי שהוא עבד בחברה קדישה, נכון? לא עבד, התנדב. התנדב, כן. הכוונה היא, היה עוסק בחברה קדישה. הדבר הזה יש לו מעלה מאוד גדולה. שבן אדם נותן כבוד לנפטרים, אז כביכול, זה נקרא חסד של המת, כי הנפטר לא מחזיר תודה לפעולה שבן אדם עושה. ועוד אם עושים את זה בהתנדבות, זה לא כל כך נעים. אם עושים את זה עוד בהתנדבות, על אחת כמה וכמה. אין ספק שיש זכויות אדירות, ולפי מה רואים את זה? לפי תאריך הפטירה. אני רוצה להגיד משהו. סיפר לי הבן של הנכד של הרב עובדיה, הבן של הרב יעקב יוסף, זיכרונו לברכה, הבן של הרב עובדיה שנפטר. הוא סבל מאוד, ובסופו של דבר הוא נפטר אחרי מחלה ארוכה. הבן שלו סיפר לי, הוא אמר לי שאבא שלו, מאז שהוא זוכר את עצמו ילד, אבא שלו היה אומר לי, הלוואי ואני אזכה להיפטר ביום שישי. הוא אומר לו, פטירה ביום שישי, כתוב שהנשמה עולה מיד לשורשה. יש תהליך שנקרא חיבוט הקבר. אם שמעתם על המושג הזה, אני אסביר, מה זה חיבוט הקבר? הנשמה היא רוחנית, הגוף הוא גשמי.
זה לא הולך ביחד, בקיצור. רוח וגוף לא מחוברים. אלא אם כן, אלוקים מכריח אותם. לכן כתוב, כל הנשמה תעלה ליה, הללויה. כי בכל נשימה, הנשמה רוצה לברוח. מה יש לה עם הגוף? היא לא נהנית מאוכל, לא משתייה, אז בכלל לא מדבר עליה. זה דברים שקשורים לגוף. אבל הקדוש ברוך הוא, המקובלים אומרים משפט, סיבך אותה עם הגוף. כביכול, בלשון סבך, סיבך אותה עם הגוף וקרח חומר עם רוח. ברגע שהנשמה יוצאת מן הגוף, למעשה היא כרגע באמת, היא מי שהיא, עד היום היא הייתה עוד מוגבלת, כרגע היא מי שהיא. אבל, בכל אופן, הנשמה שעתה בגוף. עצם הכניסה לגוף, כבר כביכול, זה סוג של פגם בנשמה. סוג של פגם בנשמה. ולכן ברגע שהנשמה נכנסת, קוברים את הגוף, כביכול יש חיבוט הקבר, זה מימד רוחני, זה לא משהו גשמי. חיבוט הקבר זה, אני אתן דוגמה ככה מאוד בנאלית, כן? שיש לי בגד מלוכלך עם אבק, אני מנער אותו. לפעמים אני אפילו נותן לו מכות כדי שככה הבגד יהיה, האבק ילך, ואז הבגד חוזר להיות יפה, מסודר. כשהנשמה נכנסת, הגוף נכנס לתוך הקבר, הנשמה עוברת תהליך שנקרא חיבוט הקבר. הניעור הזה נועד לברר ממנה סיגים של הגוף, ולהעלות אותה זכה ותאורה למעלה לשמיים, כולם עוברים את זה. אפילו הצדיקים הגדולים ביותר, אפילו תינוקות בני יומן. עצם זה שהנשמה נכנסה לגוף. גם אם היית צדיק, מגיע לך גן עדן. זאת אומרת, זה לא קשור. המעבר עם הגוף, זו חוויה לא נעימה. חוויית חיבוט הקבר. יש אחד שאין לו את זה. אותם אלה שזכו להיפטר ביום שישי. מה זאת אומרת? התשובה היא, הערת השבת, כך כתוב, הערת השבת, הקדושה של השבת, פועלת את התהליך כמו של הניעור. זאת אומרת, אני לפעמים לא צריך לנער את הבגד. יש לי שואב אבק, ששואב את כל האבק. נגמר, אני לא צריך להקות בבגד או לנער אותו. או קדושת השבת. תבינו מה זה המשמעות של שמירת שבת, שלפעמים אומרים פה בעולם הזה, תשמור שבת. זה לא סתם. האור הזה של השבת, אין דבר שבן אדם משתוקק אליו כמו הערת השבת. זה הסיבה שאלוקים אומר לנו כל הזמן, תשמרו את השבת, כי אות אי ביני וביניכם, זה משהו בינינו לביניכם, זה אומר אלוקים, זה אני ואתם, נתתי לכם מתנה. במושגים של העולם הזה, לפעמים זה אפילו נראה כמגבלה. בא לי לנסוע, לטייל, מה אתה אומר עכשיו לשבת בבית או ללכת לבית הכנסת? כאילו מגבלה, אומר האלוקים, אני נותן לך מתנה. אתה פשוט כרגע אולי לא מבין, לא מתרגם את זה בצורה הנכונה, אין מתנה יותר גדולה לנשמה מיום השבת. הוא אומר, אני זוכר את אבא שלי, אומר, מאז שאני הייתי ילד, לא קשור בכלל למחלה שלו. אבא שלו שלמד בספרים, והיה תלמיד חכם גדול, הרב יעקב יוסף, היה בקי בתורה משיצא לו להכיר אותו. יהודי ענק, אנוונטן וענק בתורה. הוא אומר, אבא שלי, מאז שכנראה למד בספרים, הוא אומר, הוא היה אומר לנו, אני מתפלל שאני אזכה להיפטר ביום שישי. ואז הוא אמר להם משפט. הוא אומר להם, גם אם אני איפטר ביום שישי, אני מבקש, גם אם לא יהיה ציבור שיגיע, יום שישי לפעמים אנשים עסוקים, אל תאחרו לי את הלוויה, תקברו אותי, שימו לב למשפט, שימו אותי על וספה ותקברו אותי עם 10 אנשים. כאילו החיפזון. חשוב לי מאוד. עכשיו, יום המוות אף אחד לא יודע ואף אחד גם לא קובע. הוא אומר, אבא שלי זכה, אחרי מחלה ארוכה מאוד, זכה להיפטר ביום שישי. הוא נפטר ביום שישי. והלוויה שלו הייתה מצומצמת. לא, באמת, לא הגיעו הרבה אנשים, כי לא, אבל התפילה שלו התגשמה. תדעו לכם שיום שישי זה כבר מסמל. אנשים שנפטרים ביום שישי... ומה העניין של סעודה רביעית שגם כן? לא קשור. סעודה רביעית היא קשורה לתחיית המתים. משהו אחר לגמרי. לא, כתוב שזה גם מנצל את הגבר. לא, לא מה שאני ראיתי, יכול להיות. אז אולי זה מוסיף. יום שישי כתוב, זה כתוב בספרים מפורש. יכול להיות, אולי זה גם סגולות נוספות. יום שישי כתוב, הערת השבת מתארת. ואז זוכים, אז זה כבר מראה על הדמות. בבקשה. יצא לקניות בערב שבת, קניות השבת. זאת אומרת, הוא נפטר בתאונה במהלך. קניות מכוות שלך. חזר מקניות, חנות לשבת, חלות וקניות וכל מה שקשור לשבת. בחזור הביתה. חזר הביתה, כן. זה מגלה עד כמה הנשמה הזו הייתה גבוהה. אנחנו לא יודעים מה חשבונות שמיים. אי אפשר לדעת, וזה לא פשוט בכלל.
אנחנו, אין לנו את האמת היא גם, אני אהיה איתכם כנה, אין לנו יכולת לנחם. את האימא? לא, אני אשתה. אני אשתה. אז קודם כל אנחנו משתתפים בצערכם. זו הבת שלו. בצערכם. לחיות שלו. כן. אני אומר לכם, אני אומר לכם, העניין הזה של נחמה, אין שום דברים, זה אמור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. אמן. העניין של נחמה זה דבר שאי אפשר לנחם. אני אומר לכם גלוי בקרוב. אני אומר את זה ממקום לצערי, שקצת חווה את זה כאב שקול. אני לא דיברתי על זה פה מעולם, על העניין הזה. אבל לצערי, כל החשבונות שמיים, זה מה שברור העולם רצה. אין יכולת לבן אדם לנחם. אין יכולת. אנחנו אומרים, שבאים לנחם, אומרים, מן השמיים תנוחם. רק אלוקים יכול לתת את הכוח. אין לך את הכוח לקום ולהתמודד הלאה, אם לא בורא עולם נותן את הכוחות. ועל זה אומר שלמה המלך, הוא אומר, מתוקה שנת העובד, אם מעט, אם הרבה. מתוקה שנת העובד, אם מעט, אם הרבה. שואל שלמה המלך, שאלה מאוד מעניינת. הוא אומר, אדם שעובד הרבה, ודאי שהוא הולך לישון, זה מאוד מתוק, הוא עייף. אדם שעובד קצת, הוא לא עייף. למה מתוקה שנת העובד אם מעט אם הרבה? אומר שלמה המלך, והמפרשים מביאים את זה. אומרים, שינה זה לא ללכת לישון. יש, אנחנו אומרים, עקיצו ורננו שוכני אפר. שינה זה ביטוי נקי למשמעות של הפטירה. אומר, יש אנשים שנפטרו מהעולם הזה, שהם עבדו הרבה, חיו עד גיל 100, עסקו בתורה. הרב עובדיה נפטר בגיל 93, מה הוא עשה כל החיים שלו? עסק בתורה. אתם יודעים מה זה לבוא לשמיים עם 93 שנים של תורה? הלוואי עלינו. אבל יש אנשים שלא זכו, עבדו מעט, נפטרו בקיצור ימים, עבדו מעט. אומר שלמה המלך, תדע לך, מתוקה, מתוקה, שנת העובד, אם מעט, אם הרבה. שבן אדם חי פה בעולם הזה ועשה את המעשים הנכונים, גם אם הוא נפטר בקיצור ימים, והמדרש מביא מיד את הדוגמה של שמואל הנביא ומשה רבנו. כמה זמן חי משה רבנו? 120 שנה. כמה זמן חי שמואל הנביא? 52 שנה. שליש כמעט מהחיים של משה רבנו. אתם מכירים את המשפט? ששקול שמואל כנגד משה וכנגד אהרון, שואל המדרש, איך יכול להיות? הרי שמואל חי 52 שנה, משה רבנו 120. אומר המדרש, וזה הסוד, אורך החיים לא מודד את איכותם. אנחנו מודדים היום אנשים, מי שחי עד גיל מבוגר, ניצל את החיים. חס וחלילה, מי שנפטר בגיל צעיר, לא ניצל את החיים. לא נכון. השאלה, מה עשית בחיים? ברגע שבן אדם, גם שחייו קצרים בחיים שלו, הוא מנצל ועושה את המעשים הנכונים ואת הפעולות הנכונות, שהוא מגיע לשמיים, הוא מקבל שכר, עכשיו שימו לב טוב, כאילו הוא חי כמו משה רבנו, 120 שנה. למה? הוא אומר לאלוקים, אם היית משאיר אותי, מה הייתי עושה? ממשיך את המעשים הטובים. ברגע שלקח אותו טרם זמנו כביכול, אלוקים משלם לו בשמיים שכר על הדבר הזה. ופה אני רוצה לגעת בנקודה שהיא מאוד חשובה, כי כרגע, וזה דבר שהוא נוגע לכולם, כי אם חלילה קרה משהו שגרם צער, לא רק למשפחה, גרם צער לכל מי ששמע, אז כנראה שכולנו חייבים. כי אם לא, אלוקים לא היה מצייר את כולם. ברגע שכולם הצטערו, כולם יש להם פה עניין בדבר הזה. אנחנו צריכים לעשות משהו ובעיקר לעילוי נשמת. זה הדבר הכי הכי חשוב. זו הפעולה החשובה. ישנם שני דברים שחשובים מאוד לנשמה. דבר ראשון, זו שמירת שבת. שבת זה אחד מהדברים החשובים ביותר. אלו חלילה שלא כל כך הקפידו על שמירת שבת, כדאי מאוד להתחזק בנושא הזה של שמירת שבת, יש בזה רוגע לנפטר. אני אומר בפרט לבני המשפחה, נקודה חשובה מאוד, הזכרנו את זה בשיעור הקודם, את העניין הזה. ברגע שמכינים את הבית לכבוד שבת,
ופורסים מפה לבנה על השולחן, ואל תתפסו לצבע, אפשר גם בצבע בז'. לא, אני אומר מפה לבנה כביטוי. פורסים מפה לבנה על השולחן, לכבוד שבת, זאת אומרת, הבית נקי ומכינים את הבית לכבוד שבת, באותו רגע יש לנשמה עידון, זאת אומרת, בשמיים, חס וחלילה, לא במקרה הזה, על אנשים לא טובים, כן? מוציאים אותם מגיהנום. למה? כי פה כבר פרסו את המפה לבנה. ולאן הם הולכים? כתוב, לוקחים אותם לגן עדן, כי אין בן אדם שלא עשה מצווה. ומגיע לו על זה שכר. לוקחים אותו למקום השכר שלו. וכל זמן שפה בעולם הזה שומרים שבת, בפרט בני המשפחה, אז כביכול שם למעלה בשמיים הוא נמצא במצב של שבת. לכן כתוב בספרים הקדושים שכבר מיום חמישי בלילה, זאת אומרת לפני יום שישי, ניתן לפרוס את המפה כבר על השולחן. לארגן את הבית, לפרוס, לשים כוסות, לשים דברים, זה כבר, יש לנשמה מיד אומרים, למרות שעוד לא נכנסה השבת, יש לנשמה כבר רוגע, שלווה, ועד מתי? עד מוצאי שבת. כמה שדוחים קצת את יציאת השבת, ככה זה נמדד. מוצאים שבת מיד, שלושה כוכבים מוצאים, זה נגמר. מושכים את זה עוד טיפה חצי שעה, או 25 דקות, עוד קצת תוספת, זה נקרא תוספת קדושה. מוסיפים מהשבת קדושה, יש לזה נחת רוח לנפטר, בפרט לבני המשפחה. החל מזמן הכנת הבית וקלה עד זמן של מוצאי שבת. לכן מאוד חשוב העניין של שמירת השבת, מאוד מאוד חשובה לנו, קודם כל, חוץ מזה, המעלה שלה היא לתועלת ישירה, במזומן, לתועלת לנפטר. לאלו ששומרים שבת, ברוך השם, כדאי מאוד להתחזק, מי שיכול לקבל על עצמו, הזכרנו את זה כמה פעמים, להדליק נרות 10 דקות לפני זמן הדלקת נרות, זה לא כזה קריטי, 10 דקות לפני הזמן. היום הדלקת נרות זה בשעה 4:25, 4:15. זה 10 דקות האלה לא ישרו לכאן או לכאן. זה דורש קצת ארגון, טיפה תכנון, לא להלחיץ את הבית. זאת אומרת, אם את הדלקת נרות שבת, גם אם הבעל עוד לא הספיק להתארגן, הילדים עוד לא גמרו להתארגן, לא קרה שום דבר. שיסיימו את הארגונים שלהם, זה בסדר גמור. את הכנסת את השבת. אז זה רק עלייך, זה תקף עלייך, למרות שיכול להיות ששאר בני הבית עוד לא סיימו את הסידורים האחרונים שלהם. אם אפשר להביא את כל הבית לכזה מצב, זה מאוד יפה. אבל לא לעשות, לפעמים אפשר לעשות רק על זה מריבה. מגיע השבת ומכניסים אותה במריבה, כאילו בגלל המצווה שרצו להדליק נרות כמה דקות קודם לכן. לא לריב על הדבר הזה. להדליק נרות, תשבו, תפתחו ספר תהילים או תעשו קבלת שבת, ברוגע ובשלווה, אתם הכנסתם לכל אחד שיכניס בקצב שלו ובזמן שלו. יש בזה מעלה מאוד מאוד גדולה. דבר נוסף, שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, אני נמצא פה בעיקר עם ציבור של נשים, אז זה פחות משמעותי. אבל תנסו לעודד את הבעלים שלכם, תנסו לעודד את בני המשפחה שלכם, או אתם בעצמכם, אם יוצא לכם להגיע לבית הכנסת. זאת אומרת, זה פחות הדלקת נרות ושמירת השבת יותר נוגע פה לכולם. מה שאנחנו נגיד כרגע, זה קצת פחות נוגע לכולם, אבל זה גם שייך לנשים אם הן באות לבית הכנסת, ובעיקר, בעיקר לגברים, אם אתם יכולות להעביר את המסר בצורה נעימה. לא, שום דבר לא להעביר בצורה ככה עוצמתית, כי אז מיד הצד השני נינל, ואין בזה לא טעם ולא תועלת. כתוב שדברי חכמים בנחת נשמעים. אדם שרוצה להעביר מסר, שעביר אותו ברוגע. סיטואציה יפה, אווירה נעימה, בצורה הזו להעביר את המסר. בעל נפש החיים, רבי חיים מוולוז'ין. הזכרנו פה את הספר הזה כבר כמה פעמים, הוא ספר מאוד מאוד חשוב ויסודי. אגב, הספרים שאני משתדל להזכיר בפניכם, אתם יכולים לפתוח אחרי זה לעיין, לראות במקורות, הם גם ספרים ברי השגה, אני לא מביא פה כל מיני ספרים שכיחים ונידחים. נפש החיים, דיברנו על תומר דבורה, הזכרנו פה במסגרת השיעורים כמה פעמים, ספרים ידידותיים, אבל המסרים שלהם הם מסרים מאוד מאוד עמוקים. בעל נפש החיים, הוא חיבר ספר רבי חיים וולוז'ין, הוא חיבר ספר שהוא מבאר, כשמע כן, הנשמה זה נפש, החיים שהיא חיה. הרבה מאוד דברים על מימד הנשמה, על המימד הרוחני. הוא אומר דבר מאוד מעניין, הנשמה מחולקת לשלושה חלקים. הזכרנו את זה פה במסגרת השיעורים. נפש, רוח, נשמה. בדרך כלל אומרים נשמה טובה, כאילו משהו כוללני, אבל זה רק ביטוי כוללני. כשאני רוצה לרדת לרזולוציות פרטיות יותר, אז אני מחלק את זה לשלושה חלקים, נפש, רוח ונשמה. הנפש
נמצאת בכבד, הרוח נמצאת בלב, הנשמה נמצאת מעל אזור הראש. אני אתן הגדרה מדויקת, ניצוצי אור הנשמה כביכול במוח, אבל זה לא הנשמה עצמה, זה רק היא זורקת כמו ניצוצות של אור לראש של האדם, למוח שלי, כאילו כמו כתר, חופה מעל האדם עצמו. הזכרנו את זה, זה אפשר מגדירים את זה היום קהילה, יש את השדה החשמלי של האדם, אם בן אדם מתקרבים אליו לטווח של חצי מטר, הוא מרגיש חדירה לתחום הפרט. אם אתה ברחוב, אתה מדבר עם מישהו, בדרך כלל טווח של חצי מטר, תשימו לב, זה בא באיסטינק. אחד משני הסיבות, בן אדם מתקרב יותר לכאן. סיבה ראשונה, זה מישהו שמאוד קרוב אלינו, מרגיש בנוח להתקרב, או מישהו שרוצה לאיים עלינו. ברגע שיש איום, גם אתה רואה מיד קרבה פיזית, גופנית, מישהו ככה מתקרב. מה פתאום? זה שטח ציבורי. למה אני מרגיש שמישהו, הוא לא מגיע בי, מישהו מתקרב אליי כבר, זה או איום או אהבה, אחד מהשניים. למה אנחנו מרגישים את זה? התשובה, מסביב לאדם יש כמו שדה חשמלי. המערכת הרוחנית שלנו היא מערכת קצת יותר רחבת היקף מהגוף. לכן אפילו אם מישהו יתקרב אליי מאחור, אני מרגיש שפתאום יש מישהו, בלי לראות את הצד, תחושה. מישהו מאחוריך, אתה מסתובב, אתה רואה מישהו שעומד שם. הסיבה היא, הרגשנו שמישהו יתקרב אלינו. הנשמה היא חופה מעל הגוף, היא מהירה, ניצוצי אור הנשמה מהירים. הזכרנו שבנשמה אין יכולת פגיעה, גם חס וחלילה שבן אדם עובר עבירה, לא פוגע בנשמה. הפגיעה במערכת הרוחנית כמובן, היא רק בנפש וקצת ברוח. למה? כי אם בן אדם ירצה להתעורר ולחזור בתשובה, על עבירה אנחנו מגדירים אותה כמו נפילה. כביכול שהפלנו פה משהו. אם כל המערכת הרוחנית הייתה נופלת, איך היא תעלה? אפשר לענות, אבל תארו לעצמכם שמישהו נפל ואני מושיט לו יד. אם יש מישהו שהוא מחוץ לנפילה, כמו מציל, שמציל רוצה להציל מישהו בים שטובע, הוא זורק לו את הגלגל. לעולם המציל לא נכנס למערבולת. אם הוא ייכנס, גם הוא ייכנס, גם הוא יתבע. אז מה אם הוא מציל? הים לא נותן פריבילגיה לאף אחד. המציל כדי להציל חייב לעמוד מחוץ למערבולת ולזרוק. זאת אומרת שיש מישהו מבחוץ אפשר להושיע. הנשמה לעולם לא נפגעת. אלוקיי, נשמה שנתת בי, תאוריי. הנשמה היא תאורה. אבל אם אדם חטא, הוא פגם בנפש, ברגע שהוא רוצה להתעורר ולהתקרב לבורא עולם, אז כביכול בכוח הנשמה, היא מושכת את הנפש ואת הרוח, את כל מה שנפגע, כל מה שנפל, היא מושכת אותו ומעלה אותו בחזרה. יש דבר אחד, משפט אחד, שבן אדם יכול לומר אותו, והמשפט הזה מתאר, מתאר בבת אחת את הנשמה, את הרוח ואת הנפש. בן אדם במכה אחת מתאר את נשמתו. מה זה המשפט הזה? זה מופיע גם בזוהר הקדוש, אבל הוא מביא את זה, הוא מביא לזה את כל המקורות, בעל נפש החיים. הוא אומר, המשפט שאנחנו אומרים בקדיש, יהא שמי רבה מברך. הוא אומר, מה הפירוש של המשפט הזה? הקדיש אגב נאמר בארמית. הוא אומר, מה המשמעות של המשפט הזה? אנחנו אומרים, אני אגיד את זה בתרגום חופשי. אנחנו אומרים, יהא שמו הגדול, שמי רבה. רבה תמיד זה גדול, כן? סבא רבא, גדול, כן? יהא שמו הגדול. שמו של הקדוש ברוך הוא זה יוד קי וו קי. אסור להגיד את זה ברצף. יוד קי וו קי. כביכול בזמן הגלות שאין בית המקדש קיים, יש פירוד בין שתי האותיות, יוד קי ביחידה אחת, וו קי ביחידה שנייה. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, יהא שמך הגדול, יוד קי, וו קי, שיתחברו ויהיו כיחידה אחת. מה קורה באותו רגע? ברגע שיש איחוד במערכת הרוחנית, יש השפעה, נגיד את זה ככה בשפה שלנו, השפעה של אור, השפעה של קדושה, השפעה של טהרה. איפה ההשפעה הזו עוברת? היא עוברת דרך מערכת רוחנית. ישנם ארבעה עולמות רוחניים, אצילות, בריאה, יצירה. עשייה זה העולם שלנו, זה העולם המוכר שלנו, זה התחנה האחרונה. שהאור הזה יעבור לעלם, לעלמי עלמיה, עד לעולם העשייה. ומה יהיה? יתברך וישתבח ויתפאר, שהשם של הקדוש ברוך הוא יאיר בכל העולמות. ברגע שאנחנו, האנשים הקטנים, פה בעולם המסכן, כן, העולם המסכן שלנו,
מבקשים את הבקשה הזו, מה שקורה למעלה בשמיים, כך הוא כותב, כל המערכת הרוחנית מתנוענת כתוצאה מהדיבור שלנו. דיבור קובע חיים. הוא אומר, ואז יש הערה. ואנחנו מתפללים, ריבונו של עולם, שההערה הזאת תאיר את כל העולמות הרוחניים, אבל בעיקר מה נוגע אלינו? את זה שמדבר. שהנשמה תאיר את הרוח, שתאיר את הנפש, ובבת אחת הכל יהיה מזוכח. לכן הוא אומר, אדם שאומר אמן יהיה שמי רבה בכל כוחו, הכוונה כוונתו. זאת אומרת, מכוון במילים שהוא מוציא, מבין מה המשפט שהוא אמר. אז אומרת הגמרא, אפילו גזר דין של 70 שנה, בר מינן, גזרו לבן אדם חיים על הפנים. זה הגלגול שלו, זה התיקון שלו. קוראים לו והופכים לו את זה לטובה. בכוח של אמירת אמן יהיה שמי רבה. זו הסיבה שמאוד מקפידים להגיד קדיש על הנפטרים. למה אומרים קדיש על הנפטר? קדיש זה לא אשכבה. אשכבה אומרים על הנפטר. קדיש לא אומרים על הנפטר. למה אומרים קדיש על נפטרים? הסיבה לכך, כך כתוב, שברגע שמשבחים את הקדוש ברוך הוא, בורא עולם אומר, רגע, רגע, מי שיבח אותי? אומרים פה, אמרו, קדיש לעילוי נשמת. אומר, יש להם פה נשמה בעולם האמת, כמו שכאן, בעולם הזה, גידלו אותי, ככה בעולם האמת, חוקלים שלובים, מידה כנגד מידה, אני מגדל את הנשמה. אין הזכור של נשמתו של המנוח בקדיש. לא אומרים שאומרים את הקדיש כמו בהשכבה שמזכירים את השמות. אין הזכרת השם, כי זה לא קשור לבני אדם. אלא ברגע שאדם משבח את הקדוש ברוך הוא, בורא עולם במקביל גומל חסד עם אותה הנשמה. כותב הזוהר הקדוש בפרשת בחוקותיי, הוא אומר שכוח אמירת הקדיש הוא כל כך עוצמתי, שגם אם בן אדם היה שפל מאוד בעולם הזה, אדם, איך אומרים, בתחתית החבית, מבחינה של החברה האנושית, בכוח אמירת הקדיש שאומרים, יכולים לעלות אותו קומה אחר קומה, עד שבסופו של דבר הוא יוצא לחיים טובים ולשלום ונכנס לגן עדן על מעשיו הטובים. עד כדי כך כוח של קדיש. הקדיש נאמר בעשרה גברים. אם אין מניין, אסור להגיד קדיש. אבל ברגע שיש 10 גברים, גם נשים יכולות להצטרף ולענות. וזה משפיע גם עליהם. כל מי שמצטרף לזה ואומר את האמן יהיה שמי רבה, כל הקהל אומרים את זה ביחד, אז הדבר הזה הוא משפיע. אז מי שיכולה להגיע לבית הכנסת ולשמוע קדיש ולכוון לעילוי נשמת, זה דבר מדהים. ויותר מזה, זה גם מתאר את הנשמה שלנו. אלו שלא יכולות, כי נשים מטבעם עסוקות, יש להם את הבית יותר בזמנים האלו, לנסות לעודד את הבעלים, להגיע, לשמוע קדיש, לענות על קדיש, על קדושה. באיזה קטעים בתפילה צריך לעצור כדי לענות על לענות, לענות לקדיש ולקדושה, בכל קטע בתפילה למעט תפילת 18. זאת אומרת, אם את מתפללת 18, והחזן הוא זריז כזה, והתחיל קדיש, את כרגע עומדת לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כתוב שאדם מתפלל 18, שכינה יורדת כנגדו. אז כרגע שום דבר לא קשור. אבל בכל קטע אחר בתפילה, עוצרים לרגע, אומרים... גם באמצע שמע ישראל, עוצרים, ואומרים, יש שמי רבה מברך, מותר להגיד את המשפט הזה. רק את זה, בלי אמנים. האמנים של הקדיש, לא האמנים של ברכות. אמן של ברכות לא אומרים. זה, כן. האמן של קדיש זה אחד מהדברים. אני רוצה לרדת לנקודת הסיום. יש לנו פה הרבה מאוד, כל אחד חייב להגיד מה אני יכול לעשות. כי אם בורא עולם נתן לנו את המקרה הזה, חלילה, את הצער הזה, זה צער של כולנו. מה אנחנו יכולים להתחזק, מה אנחנו יכולים לעשות, ובעיקר, בעיקר, על העניין הזה של שבת. תדעו לכם ששבת יש בזה מעלה גדולה מאוד, להתחזק בשבת. אלו שברוך השם שומרים שבת, אז אולי ללמוד הלכה בהלכות שבת. הלכה לוקח בדיוק 5 דקות. הלכה פשוטה, היום יש ספרים מאוד יפים, ילקוט יוסף. אפשר להוסיף, אפשר להתחזק, תמיד אפשר ללמוד ולהכיר דברים חדשים. אני לומד הלכות שבת כבר המון המון שנים, וכל פעם אני מגלה עוד חידוש, עוד דבר שלא שמתי לב. ככה זה בחיים. לומדים, מתקדמים. אז מי שברוך השם שומר, לא אגיד שלום עלייך נפשי, אז אני פיקס. ברור שזה טוב מאוד, אבל תמיד, גם בדברים טובים, אפשר להוסיף עוד. להוסיף קצת, הלכה בהלכות שבת, משהו. שאפשר על ידו להתחזק ולהיבנות. דבר נוסף, אמירת הקדיש. שוב פעם, כמו שאמרתי, פחות נוגע לנשים, אבל זה גם נוגע לנשים. ובעיקר, בעיקר, להקדיש את הקדישים הללו לעילוי נשמת, זה מעלה גדולה מאוד. אני רוצה לסיים
בהלכה, כי אנחנו תמיד מסיימים בדיני, בדבר הלכה, וסגולת הזרע שמשון, שאנחנו נגיד כאן חידוש קצר, את החידוש הזה אנחנו נקדיש אותו לעילוי נשמת המחבר ולעילוי נשמת המנוח, ולהצלחת כולנו בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו. ההלכה שאנחנו ניגע בה היום... בבקשה. שגם אם יש 10 אנשים, לא אומרים סתם קדיש, רק אם בסיום דבר תורה. או בסיום דבר תורה, בדרך כלל שיש 10 אנשים... התקהלות דעת. כן, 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 בוודאי. שזה יהיה בסיום של דבר תורה או תפילה, אז זה הזמן לאמירת קדיש. וזה מעלה גדולה מאוד. נסיים בדבר הלכה, הפעם הלכה מלכות צדקה. אחד הדברים שמאוד מאוד יכולים להשפיע על האדם ולשנות סטטוס רוחני וגשמי, זה בכוח נתינת הצדקה. הצדקה שבן אדם נותן, אני אתן פה, אני אסביר מה זה הצדקה שהקדוש ברוך הוא מתכוון. ברור שאם אנחנו רואים בן אדם עני שמספר לנו איזה סיפור טרגי, גם אם לא היה כתוב בתורה לתת צדקה, אתה תכניס את היד לכיס ותיתן מטבע. כי זה החמלה. החמלה. החמלה האנושית. בורא עולם אמר שאדם שהוא נותן צדקה, צריך לתת כי השם ציווה. אני אסביר כדוגמה. היה פעם איזה רב שניגש אליו מישהו ואמר שהוא מצב מאוד קשה, וכולם וכולם קיצור. הרב הוציא שטר של 20 שקלים, נתנו לצדקה. תודה רבה. אחרי כמה רגעים, הרב חוזר אליו, מוציא 20 שקלים, נותן לו פעם שנייה. התלמידים ראו את זה ואמרו, כבוד הרב, אנחנו לא מבינים. אם החלטת לתת 40 שקל, תלמיד. אם החלטת לתת 20 שקלים, מה קרה שפתאום הוספת עוד 20? הוא ענה תשובה מדהימה. אומר, את ה-20 שקלים הראשונים בכלל לא נתתי בגלל מצוות צדקה. נתתי מצד חמלה. סתם, אני מרחם אליו בן אדם, תראה איזה סיפור הוא מספר לי, מאמין לו. מרחם אליו, לא קשור לתורה, קשור לבן אדם לחברו. נתתי לו 20 שקלים. ואז אמרתי, עכשיו הקדוש ברוך הוא מצווה, זהו, השתקתי את המצפון, אני כבר בסדר, נתתי, הכל הכבוד. עכשיו, בלי קשר, הבן אדם הזה זקוק. והקדוש ברוך הוא אמר שלמי שהוא זקוק, צריך לעזור. באתי ונתתי עכשיו 20 שקלים נוספים בגלל מצוות צדקה. אז בסדר, אל תתפסו על הסכום. אדם יכול לתת שקל בשביל עושה לו טוב, ועוד שקל נוסף בשביל המצווה של צדקה. לא משנה, כביכול, יש פה את העניין הזה של המתינה, ומה אדם מרוויח בזה? ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שאתה נותן, בורא עולם נוהג מידה כנגד מידה וגם נותן לך. עד כדי כך שרבי עקיבא אמר לבת שלו, הוא צדקה תציל ממוות. זאת אומרת, השפע יכול לרדת ברמה כל כך גדולה, שיכול לתת לבן אדם אפילו את הדבר הכי חשוב, לתת לבן אדם את החיים, ברמה כזו. זאת אומרת, נתינת הצדקה יש בה מעלה גדולה. שמעתי מיהודי צדיק, הוא כבר נפטר. שמעתי ממנו, הוא פעם אחת עמד בצומת ואיזה מישהו ניגש אליו, אתם מכירים את זה? כן. ביקש נדבה. עכשיו, חלק מהאנשים האלו, בסדר, כל אחד מבין מה המצב שלהם. עכשיו, אני רוצה רגע במאמר המוסגר, לפני שאני ממשיך טיפה, לפעמים יש בעיות ביטחוניות, לפתוח את החלון בכלל ולתת לטיפוסים כאלו, לא על זה דיברתי. אם יש חלילה חשש לסכנה, יש אזורים בעייתיים, זה לא לפתוח, לא על זה מדובר. אני מדבר לפעמים בן אדם עומד בצומת, וכן, אתה יודע בדיוק מה הוא, מה מצבו. ואותו רב, הוא נסע עם מישהו, והוא אמר לו, אני רוצה לתת לו מטבע. הוא אמר לו, כבוד הרב, אתה לא נראה לך, אתה מבין מה יכול להיות שהוא עשה עם הכסף שאתה תיתן לו במטבע הזה? אמר לו הרב, אני לא עושה חשבונות, מה הוא יעשה? כמו שאני לא רוצה שאלוקים יעשה לי חשבונות, מה יקרה עם השפע שהוא נותן לי? לא מדקדק איתו שאלוקים לא ידקדק איתי. מידה כנגד מידה. שוב פעם, אני מסייג את זה, אם לפעמים יש בעיות של סיכון, לא בזה דיברנו, כן? אני מדבר על איך אומרים, אל תהיה המנהל של העולם. יש כאלה, לא, חנך אותו שלא יהיה לו. תן מטבע, הדבר הזה מסמל את העניין של השפע. לכן צדקה זה דבר חשוב מאוד. נתינת הצדקה פותחת לאדם שפע, שפע של ברכה. לפעמים ניתן לתת צדקה אפילו מכסף מעשר. זאת אומרת, מה שאתה מפריש כמעשרות, אפשר לתת מזה לכל מיני מקרים או לכל מיני דברים, יש מצווה גדולה לתת את זה גם כן לצדקה, והדבר הזה פותח שפע. בפרט, אם אדם עושה לעילוי נשמת מטבע לצדקה, מדליקים נר בבית, שמים איזה קופת צדקה, שמים כל פעם מטבע לעילוי נשמת, יש בזה מעלה מאוד מאוד גדולה ונחת רוח לנפטר.
כי זה גורם עילוי נשמה, שהוא עילוי נשמה מאוד גדול. השם יאמר די לצרותינו, ושנזכה לראות רק שפע של ברכה, רק שפע של הצלחה, ובעזרת השם בגאולה השלמה ובתחיית המתים, במהרה בימינו אמן. אנחנו מאמינים בתחיית המתים, זה לא, לא מוכרים לאנשים אגדות. ולמה? כי תחיית המתים כבר הייתה. פעם אחת הייתה תחיית המתים המונית, ומי שרוצה יקרא על זה בהרחבה בספר יחזקאל, פרק למדה ופרק למדוו. כבר הייתה פעם אחת תחיית המתים, אבל אנחנו מחכים לתחיית המתים הכללית, שבעזרת השם יקומו כולם, האבות הקדושים, וכל הישני עפר. לכן זה דבר שאנחנו שמים, אבל אנחנו יודעים שהנפטרים עתידים לחזור בחזרה, וזה מעלה מאוד גדולה מה שהגברת ציינה, לאכול סעודת מלווה מלכה. ועל זה אני אגיד את החידוש של הזרע שמשון, ונסיים עם העניין הזה של מלווה מלכה. אז ככה, הזרע שמשון, שהלימוד יהיה לעילוי נשמת רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל, ולעילוי נשמת המנוח, יגאל בן בטה, יגאל בן, רבקה טיטה, שהדברי תורה הללו יהיו לעילוי נשמתם הטהורה, ולהצלחת כל המשתתפים כולם, בריאות, הצלחה, נחת, כל מה שאנחנו צריכים. בפרשת השבוע מסופר שיעקב לקח את הברכות במרמה מאת יצחק אביו. את האמת שיעקב לא רצה. זה אמא שלו דחפה אותו. היא אמרה לו, תלך, ואם הוא יקלל אותך, לא יקללה, בקיצור. יעקב הוא איש האמת. אז הזרע שמשון מביא סיפור מאוד מעניין על אמת ושקר. אגב, זה לא היה שקר אצל יעקב, אני לא רוצה כרגע להיכנס לפרטי פרטים, וגם יצחק בסופו של דבר אמר, גם ברוך יהיה, קיבל, קיבל, נתתי לו. אבל הזרע שמשון מביא סיפור מדהים על אמת ושקר. ישנה עיר, כך מופיע בגמרא, שנקראת בשם העיר קושטה. קושטה זה לא איסטנבול של ימינו. קושטה זה עיר שהמילה קושטה בארמית, קשוט בארמית זה אמת. עיר האמת, ככה קוראים לה, עיר האמת. לכן זה לא, זה לא בטורקיה בכל אופן. אז שמה העיר הזו, המאפיין שלה היה שאף אחד שם לא שיקר. לא אמרו דבר שקר. אמר אחד מגדולי החכמים באותה תקופה של התלמוד, אמר, הייתי בטוח שאין דבר כזה שבן אדם לא מעגל פינות. כל אחד יש לו את ההחלקות שלו. אין אדם שדובר אמת. הוא אומר, עד שפגשתי את רב טיבות, שהוא אמר לי גם בעד כל הון שבעולם, אני לא משקר. והוא סיפר לו את מה שהיה. הוא אומר, הוא שמע שיש עיר ששם כל אחד נפטר בזמנו, ב-120 שלו. העיר הזה קוראים לה עיר האמת, קושטה. אמר, מתאים לי, אני הולך לגור שם. הגיע לשם, החתימו אותו על תפסים, פה מדברים רק אמת. אמת, מה הבעיה? מה הבעיה להגיד אמת? התחתן עם איזה גברת, ונולדו להם שני ילדים. יום אחד הוא מספר, הגיעה השכנה, דפקה בדלת, ורצתה לדבר עם בעלת הבית, עם הגברת. עכשיו, היא בדיוק הייתה עסוקה בכמה עניינים אישיים. ולא היה לא נעים להגיד מה שהיא כרגע עסוקה בעניינים אישיים. אז מה הוא אמר? שלא בבית. מוכר, נכון? לא, היא לא בבית, היא לא נמצאת, כן, יש ידוע מפורסם. אז טוב, השכנה הלכה. ברגע שהשכנה הלכה, הוא אומר אחרי כמה רגעים, פרח, הוא שומע נפילה בחדר הילדים. הוא רץ, שני הילדים שהיו להם נפטרו. על המקום. הייתה לוויה המונית, אבל אחרי הלוויה הייתה ועדת חקירה. מה קרה שהילדים נפטרו בגיל צעיר? איך יכול להיות? פה אף אחד, כל אחד נפטר בזמנו. אז אמרו לו, מה קרה? טוב, הוא החליט שהוא לא משקר פעמיים, מספיק לו שקר. אז הוא אמר שבאה שכנה ודפקה ולא היה לו נעים, אז הוא שינה ואמר שאשתו לא בבית, אבל היא באמת כן הייתה בבית. אמרו לו, את העונש שלך כבר קיבלת. אנחנו לא נגיד לך שום דבר, רק דבר אחד אנחנו מבקשים ממך. תהרוס את המזוודות, תעזוב את העיר. אל תגרה בעיר שלנו את מלאך המוות. פה אף אחד לא אמר דבר שקר. אם אתה כבר היה לך איזה דבר שקר אחד, עזוב, לך, אתה איש טוב, אבל אל תהיה פה, לך למקום אחר. הוא אומר, אני למדתי על הבשר שלי, בעד שום הון שבעולם אני לא משקר. שואל הזרע שמשון שאלה מעניינת. הוא אומר, למה על אמת מקבלים חיים, ועל שקר מגיע עונש מוות? אולי תגיד למשל, מי שאומר אמת יהיה עשיר, ומי שמשקר יהיה עני. אתה מחפש איזה מקבלה של עונש ושכר?
למה דווקא חיים ומוות תלויים באמת ושקר? הוא עונה תשובה מדהימה. הוא אומר שהמוות הרי הגיע לעולם כתוצאה מהנחש, מחטא צדת. הוא אומר, מה הייתה השיטה של הנחש? הוא שיקר, שיקר. קודם כל הוא בא לאישה ואמר לה, תאכלי מפה. את יודעת שאם תאכלי מעץ הדעת, תהיי כמו אלוהים, כי מפה הוא אכל וברא את העולם. שקר ראשון. אלוקים יצר את העולם. העולם לא היה לפניו. שקר ראשון. האישה אמרה לו, מה פתאום? אלוקים אמר, אסור לגעת. עץ מחשמל. לא נוגעים בעץ הזה. אמר לה, הנחש, שטויות, מה פתאום? דחף אותם. נגע בעץ, מה קרה? לא קרה כלום. אז הוא אמר לה, תראה, לא קורה שום דבר. אבל אז שימו לב, איך הוא ישכנע אותה לאכול? הוא אמר לה, את יודעת, אם נגעת, גם ככה תמותי. לפחות תאכלי. מה, גם לגעת וגם לא לאכול? תאכלי, אולי יש סיכוי להינצל, שקר שני. הרי אתה סותר את עצמך פעמיים. אם אתה אומר שאם נוגעים לא מתים, אז מה אמרת לה, אם נגעת עכשיו תמותי? פשוט מסכת של שקרים. ובסופו של דבר, שהשקרן מבלבל אותך, בא מפה ומדבר משם, אתה מתבלבל. והיא אכלה. את המחיר של האכילה אנחנו משלמים עד היום, זה המוות שהגיע לעולם. השקר הביא בחובו את המוות. האמת מביאה בחובה את החיים. לכן העיר הזו שהייתה עיר של אמת, אף אחד לא נפטר קודם זמנו. השקר, העונש שלו, כביכול הזרמה של מוות לעולם. לכן אומר הזה, השמשון, חכמנו מאוד הקפידו, דובר אמת בלבבו. זאת אומרת, לא רק להגיד דברים של אמת, אלא גם לחוות את זה בלב, שהפה והלב יהיו שווים. ברגע שבן אדם מתחזק במידת האמת, שידע שהוא מחזק לעצמו את ברגי החיים, השפע של החיים, ההצלחה של החיים. חלילה בן אדם שמועד בשקרים, הוא פוגע בדבר הכי חשוב לו, פוגע ביסוד החיים. לכן חשוב מאוד להתחזק בעניין הזה של האמת ולהימנע מן השקר. אנחנו נסיים רק בדבר אחד, שאחד מהאיברים שלא נפגעו בחטא צדת, זו עצם שנקראת עצם הנסקוי. עצם הזאת נמצאת חוליה ראשונה בעמוד השדרה. העצם הזו גם אחרי 120 שאפר היית ונפרת שוב, העצם הזו נותרת כתיקונה. למה? כי ממנה ייבנה האדם ויקום לתחיית המתים. מה הסיבה שהעצם הזו לא נפגע? מכיוון שכל הגוף שאכלו מעץ הדעת ביום שישי, כל הגוף נהנה. האוכל הרי כידוע עובר בכל הגוף, אז כל הגוף נהנה, לכן כל הגוף קיבל את גזירת המוות. אפר היית ונפרת שוב. העצם הזו לא נהנית מהאכילה של כל השבוע. היא נהנית רק מהאכילה של סעודה אחת. איזה סעודה? מלווה מלכה. הסעודה של מוצאי שבת. כשאנחנו אוכלים במוצאי שבת, העצם הזו לוקחת את מה שהיא צריכה. ולכן, נכון, נכון, בגלל זה עושים בהבדלה את הפעולה הזו. כן, אבל לא להסתפק רק ביין. אחרי זה לשבת לאכול משהו. אמר לי מישהו, אין לי, אני לא מסוגל לאכול במוצאי שבת. אמרתי לו, הכל תלוי בחוש הריח. אמרתי לו, אני מבטיח לך שאם אני מביא מגש פיצה ריחני מהתנור, לא יישאר פה משולש. זה ברור להוציא לחם מהמקפיא, עזוב, אני לא אוכל היום, עדיף ללכת לישון. אבל לא בדיוק, זה העניין, לא להתעצל. לעשות קצת משהו שיהיה עם ריח, משהו נחמד, משהו נעים, קליל חם, טוב, לאכול, לא צריך לאכול הרבה. מקרונה. לא צריך לאכול הרבה, מומלץ עם לחם. אם לא, אפשר קפה ועוגה, זה גם טוב. אבל לדעת שמאכילה הזו, היא לא כמו כל האכילה של ימות השבוע, האכילה הזו היא עצם אותה, עצם הנסקוי, מקבלת את האנרגיה. וממנה קם האדם לתחיית המתים. השם מזכה אותנו בעזרת השם, שלא נזכה, לא נראה צער ודאבה, ונזכה רק לשמחות, ומכיוון שאנחנו עדיין בשביל,